שלום לכל המינויים העיקריים, כאן איתכם, אבישק פרארי, קבלו את הדגם המיוחד שלי, פרארי 126C2, בקנה מידה 1 ל-12. איזה דגם מרשים, קבלו את הגודל של הדבר הזה, וגם יש לו משקל אדיר, כבד. היום בסרטון אתם תראו את הדגם הזה. נכון שהדגם הזה מיוחד? זה הדגם השני שלי, בקנה מידה 1 ל-12. מנויים יקרים, הדגם הזה הגיע ללא המכסה השקוף שאתם רואים פה זה בהזמנה אישית וזה מסכוכית וזה עלה לי משהו כמו 300 שקלים, אני לא זוכר, אבל זה הטווח מחירים. פה ציינו את השם של הדגם וזה שהדגם מוגבל ל-250 יחידות והדגם של חברת GP רפליקס. קבלו את הצמיג, איזה צמיג מיוחד, איזה גודל אם היה פה נהג מרוצים של פרארי, וואו, זה היה הופך את זה להרבה יותר מיוחד. יש דגמי פרארי ספציפיים שמגיעים עם הנהגים. לי עדיין אין דגם כזה. זה דגם מאוד מיוחד, שמגיע איתו גם הדגם וגם הנהג מרוצים של אותה תקופה. מה שהופך את הדגם הזה לכבד, כמובן זה המכסה השקוף, שהוא מסכוכית, ובעיקר המשטח, קבלו את הגודל של המשטח. הדגם מתחיל מפה. ומסתיים פה. סבבה, נחשיב את הספוילר הכפול. והם הריחו את המשטח שאני לא מבין למה. אין פה עוד שום תוספות. חוץ מהפירוט של הדגם שזה באמצע. משטח ענק בטירוף. עכשיו לדעתי זה קצת מיותר. תראו, בפרארי 488 ספיידר, בקנה מידה 1 ל-12 המשטח גם קצת ארוך, אבל יחסי. יחסי לדגם, שזה מושלם בעיניי. ובפרארי 126C2 זה ממש ממש קיצוני. ממש קיצוני. גם מקדימה וגם מאחורה. פתחו פה מזנון. כמו כל רכב מרוצים יש חסויות, ואני ממש אוהב את זה. מספרים, לוגו, הכל מהכל. והצמיגים האלו של פעם זה ממש מטורף. כמו של הדרג. קבלו את הטווין ספוילר המושלם הזה, את כל הפירוט, את כל המכלול. כמובן שיש דגמי פרארי בקנה מידה 1 ל-12 שהם נשלפים. הדגם הזה רזין לא נשלף ולא נפתח. המושב עשוי מבעד והחגורות זה מוסיף. כמו שציינתי, אם היה נהג זה היה הרבה יותר מוסיף. והכי חשוב, הלוגו של פרארי על ההגה. איזה יופי, איזה יופי. לפי השוואה, אני רוצה שתראו את ההבדל בגודל. יש לנו את הפרארי F430 GT בקנה מידה 1 ל-18, ואת הפרארי 126C2 בקנה מידה 1 ל-12. תראו איזה הבדל משמעותי בגודל. ולכל מי שלא יודע, הדגם הזה מוגבל בייצור לשתי יחידות בכל העולם. נדיר בטירוף. עצרו את הסרטון ממש עכשיו ותרדו לתגובות ותרשמו לי כמה לדעתכם עלתה הפרארי 126 וכמה עלתה הפרארי F430 GT. אז בואו אני אגיד לכם, הפרארי ההיא עלתה לי 1,800 שקלים והפרארי F430 GT עלתה לי 1,670 שקלים. כן, כן, זה תחום. מאוד יקר, מנויים יקרים. בשביל איכות ודגמים נדירים צריך לשלם בהתאם, אין מה לעשות. כמובן שיש דגמים שהם הרבה יותר יקרים, שעוברים את ה-5000 שקלים, אבל זה בעיניי מוגזם כבר. אני <חל> אתן <חל> לעצמי להמשיך לאסוף דגמי פירארי במיוחד בקנה מידה 1 ל-12, עוד פעם, זה דגמים מאוד מיוחדים ומאוד נדירים, ויקרים בטירוף, וכמעט בלתי ניתן להשיג אותם. רוב האספנים בארץ כמובן שהם אוספים דגמים בקנה מדי 1 ל-18 ולא 1 ל-12. תראו כמה שה-F430 GT נמוכה. ממש ממש עוד שניה נוגעת בתחתית. ותראו את הדגם הזה, וואו, פשוט וואו. הבאתי את המברשת, תראו אני לא מצליח להשחיל את המברשת מתחת לדגם, מרוב שזה נמוך נמוך נמוך. הוא לא, הוא לא ייכנס. הוא לא ייכנס. וואו, כמה שהרכב מרוץ ההוא נמוך. אני חושב לכם שהפראריה היא לא עוברת שום במפר בארץ. הרשת הזאת נועדה להסיר אבק מהדגמים. לא עוברים על הדגמים עם מגבונים או סמרטוט או נייר. אפשר לתלוש את הלוגו, את הסמל, לעשות סימנים. אם יש איזה לכלוך אז עם המברשת עוברים על הדגם על המשטח על הצמיג על מה שזה לא יהיה הבנתם אותי. במינויים יקרים הגענו לסוף הסרטון אם נהנתם מהסרטון כמובן תפרגנו לאבישק פרארי אתם עדיין לא רשומים לערוץ היוטיוב שלי אז למה אתם מחכים כל עוד אתם אוהבים פרארי וכל מה שקשור לפרארי ומזרטי ואופנוע ספורט זה הזמן ונתראה בסרטון הבא תודה רבה על הצפייה. מקווה שצפיתם מההתחלה ועד הסוף, כי הסרטון הזה ארוך מעל הגיל.